חג יובל, ריקוד מעגל של יואב אושריאל. אנחנו מתחילים חילוף סיכול על קו המעגל, אחת לפנים, אחת לאחור, להניף את שמאל, דילוג ענפה, אחת לפנים, אחת לאחור, פולקה ופולקה. עושה את זה שוב, ומיים, שתיים, שלוש, ארבע, להניף, להניף. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, פאפאפאם, פאפאפאם, נכנסים למרכז. דילוג ענפה ואחת, שתיים, שלוש, דילוג ענפה ואחת, שתיים, שלוש. יוצאים החוצה בשתי צעדות צימוד, כתף ימין, פתח, סגור, פתח, סגור, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, ושוב, יטטם, הופ, ים פאפאם, אחת, שלוש, ארבע, סיבוב, שתיים, שלוש, התחלה. שתיים, שלוש, ארבע, הופ, הופ, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, פולקה וכולי. שר גם עמק ישראל, כנרת צהולה, הירדן שוטף בהיר, מרקד את השפלה, מירושלים שיר. חג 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 יובל, על כל ארץ ישראל, על כל ארץ ישראל. חג יובל, חג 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 יובל, על כל ארץ ישראל, על כל ארץ ישראל. חג יובל, צוחקים יד הפרון, השרון והשומרון, ואת ניחוחו שלח ים המלח כבר מתוק על הנגב חג מאיר הר סיני פתאום ירוק ואופירה לי תשיר חג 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 יובל על כל ארץ ישראל על כל ארץ ישראל חג יובל חג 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 יובל על כל ארץ ישראל על כל ארץ ישראל חג יובל אל העיר כחול לבן ולכפר